רסור, מוריי ורבותיי. פה עם החמור ואני והנער נלכה, נאמר שם וילכו שניהם יחדיו. הרב סולובייצ'יק, בהתייחסו ל"וילכו שניהם יחדיו", אומר משהו מאוד מאוד יפה ומעניין. כאשר יש לאדם חזון, הוא לא הולך לבד. צריך שניים. צריכים הליכה יחדיו. צריכים יחדביות בשביל חזון. אני התברכתי בחברי מאיר רסור, והחזון של ינר התקיים ב"וילכו שניהם יחדיו". כל אחד הביא את התכנים שלו, וברוך השם הגענו לאן שהגענו. אנחנו, ארגון ינר והמרכז ינר, המרכז האקדמי ללימודי נישואים ומשפחה, אנחנו לקראת חגיגות העשור שלנו, וההצלחה של ינר, ואני לא רוצה להיות בחזקת הנחתום המעיד על דיסתו, היא בעיקר בגלל ההליכה המשותפת. וילכו שניהם יחדיו. ובכלל, הליכה, ללכת קדימה. זה מה שאנחנו מלמדים את התלמידים שלנו. כשיעקב ולבן היו באיזשהו דיספיוט, באיזושהי בעיה, כשיעקב עזב והיא לא הודיעה ללבן, נפגשו, הוא רץ אחריהם, אחרי שעשו איזשהו סוג של סולחה, על לבן נאמר שהוא שב למקומו, ולבן שב למקומו. אבל על יעקב נאמר שהוא הלך בדרכו. יש אנשים שהולכים בדרך, יש אנשים ששבים למקומם. בינר אנחנו חקקנו על דגלנו הליכה בדרך. הליכה בדרך של, הרבאתם היום להשתמש במושג שלום בית, אנחנו מדברים על ייעוץ והנחיה של שני בני הזוג יחד, על מנת לשפר ולשפות ולהעשיר את ברית הנישואים שלהם, על מנת בכלל לדבר איתם על המהות של ברית. כי לצערנו, המהות של ברית היא לא כל כך, אין לה הרבה מאוד אחיזה בהרבה מאוד בתים. לאחרונה הלשכה הישראלית לסטטיסטיקה פרסמה, כמו כל שנה, על שנת 2008, נמצאים לגבי גירושים. לצערנו, לדאבון ליבנו, גם בקהילות החרדיות, ביתר, ויש עוד יישוב, אלעד, ועוד כמה מקומות. ובכלל, בכל מיני מקומות בארץ, יש עלייה של, ב-2008, עלייה של 80 ו-90% באחוז הגירושים, שזה מאוד קשה ומאוד מצער לשמוע. כאשר לפני כ10 שנים, בלי לדעת על מאיר רסור, אני חשבתי על הרעיון של הקמת מכון. אני באתי מהצד הקליני, מתוך הבנה ומתוך סקרים שעשיתי שהציבור החרדי, הדתי פלוס, הדתי חרדי, כשיש בעיות בחיי הנישואים, הם לא ילכו לתחנות לטיפול בנישואים, ויש, בלי עין הרע, יש לא מעט תחנות טיפול בנישואים, ויש, אני חייב לומר, יש שם אנשי מקצוע מעולים שלמדו היטב, קיבלו הכשרה מתאימה, אבל אדם, זוג חרדי שנתקע בבעיות, רוצה לפנות לאיש מקצוע שהוא בעל השקפה, שהוא גדל באותו כפר, שהוא בא עם אותם ערכים או ערכי יסוד. ומהמקום הזה חשבתי בזמנו על הקמת מכון שיכשיר מתוך הציבור החרדי אנשי מקצוע עבור הציבור החרדי. מסתבר, נפלאות דרכי בורא, שמאיר רסור, לא הכרנו אחד את השני, הוא עם המוח הקודח שלו, ואני אומר מוח קודח במובן החיובי, כי לא היה לו מוח קודח, לא היינו מגיעים לאן שהגענו, הוא דווקא מהמקום המשפטי יורידי כטוען רבני, שעברו דרכו עשרות רבות של תיקים, והוא עוזר בעצם לאנשים להתגרש. באיזשהו מקום ליבו לא אפשר לו יותר להיות במקום הזה. הוא אמר, והוא שאל, הוא אמר לי, הוא שאל אנשים, קיבלתם ייעוץ? הייתם
קיבלתם הנחיה, ייעוץ, הדרכה, אתם כבר רצים קדימה למה שנקרא מדרגות הרבנות, ואם אני זוכר נכון, רוב רובם, הסטטיסטיקה הייתה שרוב רובם של אלה שהוא שאל, אמרו לו לא. אפילו לא ידעו שיש, ואם ידעו לא ידעו לאן לפנות, ואם הם היו חרדים כאמור, או דתיים, אז הם רוצים ללכת למקום שההשקפה תהיה פחות או יותר סימילרית, פחות או יותר דומה, ומאיר מהמקום המשפטי חשב שמן הראוי להקים מכון שנכשיר בו, שיכשירו בו אנשי מקצוע. וככה שני אנשים שלא הכירו זה את זו, בשני מקומות בעולם, חושבים על אותו רעיון. ומי שחיבר בינינו זה מורנו הרב אלבס, או שישיבה, שהוא עשה בינינו את השידוך, וזה בשל, זה שידוך משמיים, ברוך השם. יש בינינו תקשורת טובה ואנחנו יכולים לעבוד היטב, והתחלנו בשלב הראשון בקורס של שנתיים, קורס אקדמי, כי החלטנו שאנחנו עושים עבודה אקדמית מקצועית פר אקסלנס, ולא מעגלים פינות, שקראנו לקורס הנחיית נישואין. אבל בהדרגה ראינו שבהפוך מכל מקום אחר בעולם, שם נאמר, הדור הולך ומתמעט, ראינו שזה מגיע לינר, וחברי יעיד, כי הוא גם מראיין את אלה שפונים, הדור לא הולך ומתמעט, ההפך, הדור הולך ומשתפח. כשאנחנו בוחנים ובודקים את אלה שמגיעים עכשיו להכשיר את עצמם, להיות מנחי נישואין, איפה זה? פה, שם. מנחי נישואין ויועצי נישואין, ולעסוק בפסיכותרפיה, הם הולכים ומשתפחים. מה שאילץ אותנו בישיבות הוראה שישבנו, להעלות את הרף, והגברנו את ההכשרה, וההכשרה שמקבלים במכון ינר או במרכז אקדמי ינר, היא לא נופלת מהכשרה שמקבלים אנשי מקצוע, פסיכולוגים ועובדים סוציאליים, במיטב האוניברסיטאות בארץ, אם זה בעולם או תל אביב. התוכנית היא זהה, אנשי המקצוע הם אנשי מקצוע. היתרון והמיוחדות של ינר, או הכשרה בינר, זה השילוב הנפלא של תורה ישראל, יחד עם החלקים האקדמיים, המקצועיים והקליניים. השילוב הזה הוא שילוב מנצח. ומהר מאוד העמדנו, אנחנו בעצמנו, השתתנו על עצמנו, העמדנו על עצמנו ועדה רוחנית, בנשיאותו של הראש ישיבה, ואנחנו, כשיש שאלות הלכתיות, אנחנו מתכופפים לדעת תורה. אני אבל רוצה לומר לכם שהשילוב הזה של רבנים, אנשי השקפה ודעת תורה, יחד עם אקדמיה וקליניקה וכן הלאה, עובד כל כך יפה. אני יכול להעיד על עצמי. ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לי כוח להמשיך כל עוד שצריכים אותנו. אני לא זוכר אפילו פעם אחת שאני פניתי בשאלה למורי ורבי הרב זילברשטיין, בשאלות נוקבות. פה דובר על שלום בית, דובר על שאלות שקשורות עם חוויית האישות, ממש דיני נפשות. וכשהם מפרטים לרב, במקרה שלנו לוועדה הרוחנית, פירוט מדוקדק של מה קורה מבחינה אבחונית אצל הזוג המסוים, ומה אנחנו אנשי המקצוע סבורים שצריך לעשות, וגם בקודש הקודשים של חוויית האישות, שזה המקום הכי בוער לפעמים, או באחוז ניכר של המקרים, עוד לא הייתה פעם אחת שהרב לא אמר לי, אם זה מה שצריך, לך על זה. הוא לא השתמש בביטוי הזה, אבל הוא התיר לעשות דברים, אבל כמובן כל פעם לגופו של עניין. לא יוצאים עם הצהרות בומבסטיות, אלא כל מקרה לגופו של עניין. מה שמראה לנו פעם אחר פעם, וגם מרן אמר את זה קודם, הראשון לציון, החשיבות של ברית הנישואין עבורנו היא גדולה ונעלה. כי כאשר יש נישואין יציבים או משפחות יציבות, מבחינה
ואנחנו רואים מה קורה בחברה בכללותה. מה קורה עם עבריינות נוער, מה קורה בבתי ספר, ומה קורה עם אלכוהול וסמים ועוד כאלה וכאלה. כשמסתכלים לעומק, לאן זה מגיע, בסופו של דבר רואים שזה מגיע לתא המשפחה. תא המשפחה עבורנו זה בעל ואישה. מכאן זה מתחיל. ולכן בינר אנחנו עושים כל שבאפשרותנו על מנת להכין קאדר של אנשי מקצוע, וברוך השם עד היום הכשרנו מאות רבות של אנשי מקצוע פזורים בכל הארץ. השילוב הזה של תורה וקליניקה מביא את עצמו לביטוי גם בסמלים, תוך כדי טיפול, גם בסמלים. אני אתן לכם כמה דוגמאות, ואחר כך אולי אני אגיד מילה אחת, בכל זאת אני חייב, כי כתבו שם כותרת על היחסי גומלין. לא חייב, מתוך רצון. מתוך רצון. אני כבר אומר לך שמקובלים עליי דבריה של יקירת המכון, ינר, הרבנית פרץ. הרבנית פרץ כבר אמרה. מי זאת הרבנית פרץ? הרבנית רחל פרץ? שהיא, כמו שאמרתי, יקירת מכון ינר. שהיא כבר אמרה, הקדימה אותנו, והיא אמרה, מן הראוי שטוענים רבנים יקבלו הכשרה גם בתחום הזה. ואני יודע, וחברי מאיר יזכיר לי, היו אצלנו לא מעט עורכי דין שמתעסקים בנושאים של משפחה, שבאו ללמוד כי הם אמרו, אנחנו רוצים גם להכשיר את עצמנו למצב שבו, ופה צריך להיות תאר לב. מרן הראשון לציון אמר את זה. הטוען הרבני צריך לעבוד נקי כפיים, הוא חייב להיות נקי כפיים ותאר לב. ולא להיות גרידי, רודף בצע, כי יש את זה, זה קורה. אנחנו לא יכולים להכניס את הראש לאדמה, יש את זה. יש לך שני בני זוג, יש לך שני עורכי דין, עורכי הדין הופכים להיות אנצים, ובני הזוג באמצע ואף אחד לא מושיע אותם באפשרות שאולי אפשר עדיין להציל. ואפשר להציל, ויש מקרים שמצילים. יושב פה גם כן יקיר המכון, הרב דוד, והוא עובד עם בתי דין באזור רעננה, כפר סבא והשרון שם, והלכה למעשה מציל זוגות. כי כשהנר עדיין דולק, אז אפשר עוד להציל, אפשר עוד לתקן. אגב, אנחנו דיברתי קודם על הדימויים, בינר אנחנו טבענו מטבע לשון שאומרת מהו מבחן הסלנטר. כשיש זוג שמונח לפנינו ומציג בעיות שונות וקושי רב והרבה מאוד מצוקה, אנחנו רוצים לבדוק עד כמה הזוג הזה עדיין יש בו איזושהי זיקה ואיזושהי מחויבות זה לזו, על מנת שאם נאחז בה נוכל להעלות אותם מעלה ולהביא שלום בית וחיוך לאותו זוג. אז קראנו לזה מבחן הסלנטר. אחרי אותו סנדלר שנשאל על ידי הסלנטר, מה אתה עושה, מה אתה מתקן בשעה כל כך מאוחרת בלילה, עוד כי בכלל יעלה השחר, והסנדלר עם תבונה עמוקה מאוד אמר לו, לרבא, הוא אמר לו, כל עוד שהנר דולק אפשר לתקן. אנחנו מחפשים את הניצוץ. לפעמים, ואנשי מקצוע צריכים ללמוד למצוא את הניצוץ. לא תמיד זה קל ולא תמיד זה אפשרי, אבל אנחנו מנסים להכשיר אנשים לראות את הניצוץ. אז אין לכם דימוי אחד. ניתן לכם עוד דימוי איך אנחנו, כשעובדים עם ציבור חרדי, מן הראוי להשתמש בעולם הדימויים של הציבור הזה. אחרת אתה לא מפלס דרך אל ליבם. יש כמה מתלמידינו פה שיכול להיות ששמעו את הדימויים האלה, אז אני מבקש מראש סליחה. אני חוזר על הדברים. הנה, כבר אתם רואים כמה הם מפרגנים לנו. טיפלנו בזוג חסידים מחסידות מסוימת, לא רחוק מכאן החסידות מתמקמת. הם באו עם הרבה מאוד מצוקה. האישה בעיקר קבלה על כך שנכון שיש לה בעל ויש לה כתובה, אבל אין לה שותף, אין לה חבר, היא בקושי רואה אותו.
הם קמים בבוקר, הוא הולך לסדר יום שלו, היא הולכת לסדר יום שלה, היא חוזרת, הוא איננו, כשהוא מגיע, הוא אוכל משהו בחטף ורץ ומתרוצץ, והיא אומרת, אני נמקה, והיא בוכה. דמעתה של אישה יהודייה. והוא אומר לי, ואנחנו מבררים, וזה לא היה בפגישה אחת, זה תהליך. כי כשאנחנו עובדים עם זוגות, אנחנו פועלים על פי השיטה היעקובית. יעקב יתהלך לאיתו. אנחנו גם מתהלכים לאיתנו. לא ממהרים, כי אם אין תהליך, אז אין גם שלום בית. שאלתי אותו על סדר היום שלו, והוא אדם מאוד מאוד ירא שמיים ומאמין, וזה תענוג היה לשמוע איך הוא מכין את עצמו לתפילה. הוא טובל והגרטל והכבונס. כמה הוא משקיע בשחריס, וכמה הוא משקיע בהכנות למינכה, ואחר כך בערב, ואחר כך יש לו לימוד, ואחר כך הוא חוזר הביתה, זה כבר 11 בלילה, ומה לעשות, אשתו כבר יש שנה. ואני רוצה לחפש בכל זאת שיהיה איזשהו רגע או איזשהו זמן שהוא יתחבר גם לאשתו. ניסינו כל מיני דרכים ולא הלך. והקדוש ברוך הוא עזר, השכינה ירדה באותו רגע אל חדר הטיפול, ואמרתי לו, אני רואה כמה אתה מקפיד בתפילות, שזה ממש תענוג לשמוע, והעצמתי אותו על כך. אמרתי לו, מה דעתך שאתה ואשתך תקבעו תפילה רביעית, ונקרא לתפילה הזאת תפילת הזוגיות. אתם תחליטו על התכנים שלה, על הזמנים שלה, על הנוסח. אתם תשבו ויחד תתפללו את תפילת הזוגיות. עיניה ברקו, אישוני העיניים שלה גדלו, כי אנחנו לומדים גם איך להסתכל על דברים שאדם אחר לא כל כך מסתכל. כל מיני תגובות לא רצוניות של הגוף. והוא קצת הסמיק, הוריד את הראש, והרגשתי שנפתח פתח. זה לא אומר שכבר בפעם הבאה הם חזרו שמחים ועליזים וכן הלאה, אבל נפתח שם איזשהו פתח שהביא אחר כך, אחרי כמה פגישות נוספות, בהחלט לשינוי ולשיפור משמעותי ביותר. התפילה הרביעית, תפילת הזוגיות. יפה. דוגמה אחת אני אפסיק. היה לא פעם קורה שבין בני הזוג אתה לא רואה שוויוניות בערך. העזר כנגדו, כפי שאנחנו יודעים, בן עזרא ואחרים, עזר כנגדו כתף מול כתף, שווה ערך. שאם לא כן, אז הם לא יהיו כתף מול כתף, הם לא יהיו זה כנגד זה, כמו משקל, כמו איך קוראים לזה, משקל, זה כנגד זה שהם שווים. כי אם לא, אז לא יהיו זה כנגד זה. ואתה רואה שהוא בולע, והוא לא, הוא רק על פי דרכו איש הטבה, והוא לא מאפשר לאחר ביטוי, לאחר קרין לאשתו. ושום דרך לא צלחה בשביל קצת לאפשר לו גם לשמוע את האחר, במקרה הזה, את האחר ואת האחרות. האחרות. כלומר, יש עוד אדם בבית שיש לו דעה, והוא רוצה להשמיע אותה. הוא רוצה שיכירו בו, כלומר אשתו. ואז הרעיון של סוד הצמצום, שכבר הרמב"ן במאה ה-13, תקנו אותי, אתם הרבנים, דיבר על כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, צמצם מעצמו. ההקבלה הלוריאנית במאה ה-15, 200 לאחר מכן, הארי ז"ל בכתביו מדבר על הצמצום. הקדוש ברוך הוא בשביל, הוא חייב היה, איך אנחנו יכולים להגיד בכלל הקדוש ברוך הוא בהגשמה, אבל אין לנו ברירה, אנחנו ליסנא דעלמא חייבים להשתמש פה. הוא צמצם מעצמו על מנת לברוא את העולם, כי אחרת